דיירים בשכונת הקוטג'ים היוקרתית בפרדס חנה מחכים כבר כחצי שנה על המפתח. בינתיים הם טוענים, הקבלן לא משלם לנו פיצויים על זמן ההמתנה. נועה אהרון פגשה אותם וגילתה שגם במקרה הזה אין על מי לבנות. אני הילה, כבר 5 חודשים שמסירת הבית שלי מתעכבת. אני אליסה, מסירת הדירה שלי מתעכבת ב7 חודשים. אני מחכה לבית כבר חצי שנה. רוכשי הקוטג'ים בפרויקט כליל החורש של אורה ישראל בפרדס חנה כבר היו אמורים לנהל זה עם זה שיחות סלון. אבל בינתיים מסירת הדירות מתעכבת, והרוכשים פנו לפייסבוק של תוכנית חיסכון לעזרה. יש לנו 3 ילדים, מגילאי 6 עד 10 חודשים. אני גרה כרגע בחצי דירה של חדר וחצי, פחות מ-40 מטר מרובע, שלקחתי את זה בחשבון שאני הולכת לגור שם חודש וחצי, חודשיים, רק לא תכננו שזה יהיה חצי שנה. עם חתימת החוזה הובטח לדיירים שיקבלו את הדירות ביולי האחרון או בספטמבר. אז מסירת הדירות התעכבה לסוף דצמבר, ועכשיו הובטח להם שיקבלו את הדירות רק בסוף מרץ. בשיחות לא רשמיות שאנשים פה בקבוצה עשו עם השירות לקוחות שלהם, גם נזרק להם לאוויר שזה יקרה רק בקיץ. הסמנכ"ל הבטיח פה אולמות ומטבחים מפוארים, ואפילו לפני הזמן העבירו לנו דירות, והכל יהיה פיקס, ואתם לא תפסידו, רק תקנו. בסופו של דבר, רק כשהם התחילו לבנות, ראינו עם מי הולך לנו פה עסק. בסיור שלנו בפרויקט פגשנו את נציג החברה, שלא זיהה את המצלמה שלנו מרחוק. למה הדיירים פה לא מקבלים את הדירות בזמן? תגידי, זה משהו חריג? לא שזה בסדר, אבל זה משהו חריג שיש עיכוב של חודשיים, 3. יש פה אנשים שמחכים חצי שנה לקבל דירה. מה לעשות? זה ענף כזה, מה לעשות? קבלנים, המוסר שלהם הוא לא טוב, ולוחות זמנים תמיד לחוצים, ויש שינוי דיירים, ויש השפעות על הפרויקט. כאילו עד פסח לא יהיו פה דירות. פסח לא. על פי החוק, מסירת הדירה יכולה להתעכב עד חודשיים ללא פיצוי, ולאחר מכן הקבלן מחויב לשלם לדיירים פיצוי בדמי שכר דירה מיד מדי חודש. גם שינויים בדירות לא מהווים עילה לעיכוב ללא פיצוי. שינויים היום זה לא תירוץ. יש לא מעט חברות שמנצלות כל מיני פרצות במושגים כאלה ואחרים, וגוררים את הפיצוי, ולא מאפשרים לאותם דיירים לקבל את התשלום המגיע להם על פי חוק. במקרה של הדיירים בפרויקט הזה, הפיצויים לא שולמו ואין למי לפנות. כל חודש בחודשו בעלים ממשיך לפנות עליהם עם מכתב לגבי קבלת הפיצויים. ואין תשובה, אין טיפול ואין כסף. חד משמעי. לא טורחים לענות לטלפונים, לא טורחים לענות לשירות לקוחות, וזהו. אנחנו מוציאים את עלויות השכירות, אנחנו מוציאים את עלויות האפסון, כי כל הציוד של הבית שלנו, לא גרנו לפני כן בבית של חדר וחצי, מאופסנות במחסן ומשולמות. זה גם שכירות שכבר חונקת אותי, זה משכנתה, זה קשה מאוד. הבטיחו שיהיה בסדר, אנחנו נתקזז איתך בסוף הפרויקט, שזה לא מציאותי ולא נכון גם. ומה אמר לנו נציג החברה? הפיצוי הוא חלק מהסך הכל הכללי. פשוט ככה זה עובד, יש קיזוזים, יש ריביות, יש הצמדות, מבטלים, עושים איזשהו סך הכל. כמו רוכשים רבים בישראל, גם הרוכשים האלו משלמים משכנתה, דמי שכירות ואחסון, אבל בית או פיצויים לא נראים באופק. ככל שתתקדמי עם השנים, את תדעי להעריך אותנו יותר ויותר. אני אתן לך דוגמה. אורן, כרגע עוד מעט אין לי איך לקנות אוכל לילדים שלי. במה אני יכולה להעריך את זה? אנחנו נמשיך לעקוב גם אחרי הפרויקט הזה. וזוהי תגובת חברת אורה. טענות הרוכשים בדבר האיחור במסירת הקוטג'ים נכונות, והחברה מצרה על האיחור. החברה החליטה לדחות את מסירת הקוטג'ים על מנת להבטיח שהרוכשים יקבלו את הדירות רק לאחר שיעמדו בסטנדרטים הגבוהים של החברה. כל הרוכשים יזכו לפיצוי מלא בעבור הוצאות השכירות העודפות עם גמר החשבון, והקוטג'ים יימסרו לדיירים במהלך חודש מרס. אורה הכפילה לפני כחודש את היקף כוח האדם העוסק בשירות לקוחות החברה, וככל שישנן טענות כי לא ניתן מענה הולם, אנו מצרים על כך.